נתחיל לאז ואז נגביר. הראשונה כמובן היא כפריסין, טיסות ראשונות בסוף יוני. גם סיישל עם אי מיוחד לישראלים, כידוע כבר הגישה בקשות לחזור לטוס. מדובר פה אך ורק בריזורט אחד ואך ורק בווילות. נופש בטן גב נוכל לעשות בחודש יולי גם בזנזיבר, שגם היא מדינה שהוצגה למל"ל כמדינה ירוקה. אבל עוד ירוקות נערכות לחזרה לישראל. יוצאים בעצם אך ורק מדיינים ישראלים מישראל ישירות לקילימנג'רו בטנזניה. מלבד זה שהוא מתחיל כטיול שבאים אליו אך ורק אנשים מישראל, הוא ממשיך גם כטיול שאנשים מופרדים בו בג'יפים פתוחים לחלוטין. הלוג'ים ייפתחו אך ורק עבורנו, המטיילים היחידים שישרו בלוג'ים זה יהיו מטיילים שלנו. והמחיר? כמובן בהתאם, סופר יקר. החברה ביקשה אישור לשלוש טיסות, הראשונה ב-25 ביולי. אבל לא רק מדינות ירוקות מהרשימה מבקשות לחדש טיסות לישראל.